אז קודם כל ברוכים למחלקה לפיזיקה. אני חושב שבחרתם במקצוע הנכון ובחרתם באוניברסיטה הנכונה, ואם תרצו שנסביר לכם למה, אז אולי לא עכשיו, בהמשך הקורס יהיה לנו קשה ביחד, נצטרך קצת קבוצת תמיכה, אז נדבר על זה. אבל באמת אני חושב שפיזיקה זה המקצוע, מכיוון שהוא מעניין, הוא מרתק, הוא מאתגר, והוא פותח המון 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 דלתות. זאת אומרת, אחר כך כשתרצו לעשות עם זה משהו, אם זה במחקר ואם זה בתעשייה, פיזיקאים מסומנים כאנשים חכמים. עכשיו, זה לא בא אוטומטי, זה בא כי במשך 3 שנים כאן במחלקה התחנו אתכם דק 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 דק. יש אמרה שאמרתי לפני הרבה מאוד שנים, ומזכירים לי את זה מדי פעם, תגידו שלום לאור יום, תגידו שלום לשמש, מעכשיו פלורסנטים, היום זה גם מסכים, זה המון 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 עבודה קשה. זאת אומרת, מי שחושב שפיזיקה אפשר ללמוד כזה על הדרך, כמו אולי מקצועות אחרים, שפשוט הם, מעצם טבעם הם יותר קלים, פיזיקה זה מקצוע קשה, מחייב המון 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 תרגול ועבודה בבית. ואני אומר שוב, גם הנושא של הצילום של הקורס הזה וצילומים אחרים וקורסי מוק והכל, זה נהדר בתור כלי עזר, אבל זה לא תחליף, אי אפשר ללמוד משם באמת, כי אתה צריך להיות בכיתה, לחוות את מה שקורה בכיתה, לשאול שאלות ולהיות פעיל ולהשתתף, וכמובן לעשות תרגילים בבית ולתרגל. ואני זוכר את 3 שנים של הפיזיקה, באמת שנים מאוד מאוד קשות, כמעט לא עשיתי שום דבר אחר חוץ מללמוד וללמוד וללמוד, וברוך השם שזה נשא פירות. בסדר? אז זה אתגר, זה מוטיבציה, אבל יש שכר בקצה הדרך. עכשיו, דיברתי על עצמי, אז קוראים לי חיים טייטלבאום. אני במחלקה הזאת הרבה מאוד שנים. הייתי סטודנט, למדתי פה את כל התארים, אחר כך חזרתי מפוסט דוקטורט בחול, והתחלתי להיות חבר סגל, ולימים הייתי ראש המחלקה, ולימים אחר כך הייתי סגן הרקטור של כל האוניברסיטה, ואחרי זה הרקטור של כל האוניברסיטה, שזה אחרי כל האקדמיה, הייתי איש חשוב עד לפני כמה שנים. ועכשיו חזרתי להיות עוד יותר חשוב וללמד כמרצה מן השורה, אז זה השם שלי. והקורס הזה שאנחנו נעסוק בו הוא קורס שמספרו 86153, אלגברה לינארית. אלגברה לינארית, אני רואה שטושים פה לא משהו. וככה קצת כדי להכניס אתכם לאווירה ולמספרים ולעניינים, אז עליי דיברתי. מה זה 86153? מה זה אומר, איך הוא בנוי מספר הקורס? יפה, מי אמר? שם? ויקטור, זה הקטע שאני מנסה להראות שכאילו אני אנסה לזכור את השמות, זה לא כך יצליח לי, אבל בסדר, ויקטור, אני אנסה, תשתדל לשבת באותו מקום. לא, תשתדל לשבת באותו מקום, כי אתה תשב לי פה בשיעור הבא, אז אני זהו. יפה, אז רגע, ניקח את טוש כחול. נכון, ה-86, תדעו לראה, סתם באוניברסיטה יש כל מיני דברים מנהליים פשוטים שפשוט להקל את החיים. 86 זה המחלקה לפיזיקה, פיזיקה. 1 זה שנה א', זה קוד כזה שחוזר בכל המחלקות, כל הקורסים, שימו למחלקה, זה שנה א', ואז ה-53 זה כבר איזשהו מספר סידורי פנימי של הקורסים. זה דבר קטן. אנחנו הולכים ללמוד אלגברה לינארית. אלגברה לינארית זה אחד מקורסי המתמטיקה שמהווים את הבסיס למדעים בכלל ולפיזיקה בפרט. ואתה שאלה שנשאלה במחלקה הזאת לפני אולי 50 שנה, שעוד לא הייתי פה, מי אמור ללמד את קורסי המתמטיקה שמהווים את הבסיס לצורך הפיזיקה? אז יש אסכולות בעולם ובארץ באוניברסיטאות אחרות, שאת קורסי המתמטיקה מלמדים מתמטיקאים, זאת אומרת חברי סגל מהמחלקה למתמטיקה. זה נורא נחמד. הבעיה היא שהגישה שבה מלמדים את קורסי המתמטיקה במחלקה למתמטיקה, היא גישה תיאורטית שבעצם עוסקת הרבה מאוד בהוכחה של כל דבר, את הבסיס, ההוכחה, הקפדה על כל תג ועל כל פסיק, כדי שהמבנה המתמטי יהיה מבנה שלם, סגור ומוגדר. לעומת זאת, הגישה של הפיזיקאים, זה מה שרלוונטי, כימאים גם, אבל גם במיוחד פיזיקאים,
זה שבסדר, אנחנו רוצים לוודא שהמתמטיקה שאנחנו משתמשים, הכלים שאנחנו משתמשים, הם באמת כלים נכונים ומדויקים, אבל פחות מעניין אותנו לוודא שזה בסדר, אלא יותר איך משתמשים בזה. מה היישום, מה השימוש, מה המוטיבציה, מה רלוונטי. ולכן במסגרת הזאת אנחנו עושים, מרשים לעצמנו לעשות כל מיני קיצורי דרך בקטע של ההוכחות, של הדברים, אלא מחפשים כל הזמן את המוטיבציה, את היישום. ולכן הייתה החלטה שאת כל קורסי המתמטיקה שנדרשים במחלקה לפיזיקה, ילמדו חברי סגל במחלקה לפיזיקה. וזה קורס שהוא עם סימון של המחלקה לפיזיקה. אוקיי? כי אם זה היה קורס שניתן למחלקה למתמטיקה, היה פה נדמה לי 88, משהו כזה, שזה לא. עכשיו, הגישה הזאת, במסגרת הגישה הזאת, נעשתה במשך שנים כל הזמן עבודת התאמה, מהי המתמטיקה שצריכים כבסיס אנשי פיזיקה. בסדר? ובסופו של דבר הוחלט, לבנות תמהיל של קורסים, יש מתמטיקה 1, אתם למדתם, ראיתם, יהיה גם מתמטיקה 2, ומתמטיקה 3 בשנה הבאה, ומתמטיקה 4 בשנה הבאה, ויש גם עוד כל מיני קורסים בלי המספרים על 1, 2, 3, 4, אלא עם שמות, אלגברה לינארית, זה הקורס שאנחנו נמצאים בו היום, ונדמה לי אולי הסתברות וסטטיסטיקה, יש לכם דבר כזה. כל החבילה הזאת כולה היא, אתם תלמדו אותה בהדגש של היישום, בהדגש של מה הפיזיקה צריכה, וזה מביא אותי לספר שבעצם מכיל בעיניי את כל מה שצריך סטודנט בפיזיקה לדעת במתמטיקה ואפילו יותר מזה, והספר שעליו מבוסס הקורס, לא ניסחתי נכון, הספר שתכני הקורס נמצאים שם ברמה הנדרשת ובגישה הנדרשת, זה הספר של פרופסור מרי אל בועז, בועז בלשון העם, אבל זה אישה, וזה נקרא כבר גמר את שלו. Mathematical Methods in the Physical Sciences. זה ספר שהוא יצא בעבר בהוצאה ראשונה, יש הוצאה שנייה, והיום נדמה לי מה שמככב בשוק, בספריות, זה ההוצאה השלישית. אבל גם ההוצאה השנייה היא מספיק טובה. כל מיני תקונים ותוספות שהיא הוסיפה במהלך השנים. זה הספר שכשמו כן הוא, מה הוא אומר? שיטות מתמטיות במדעים הפיזיקליים. זאת אומרת, מראש, אני בא ללמד אותך שיטות מתמטיות שתשתמש בהן במדעים הפיזיקליים, לא בא ללמד אותך מתמטיקה טהורה. אז זה בדיוק הגישה. ושם כל הפרקים בספר, יש שם 16-17 פרקים, פרקי הספר מקיפים את מה שאתם תלמדו במתמטיקה 1 ו-2 ו-3 ו-4 ובקורסים האחרים. הפרק של אלגברה לינארית, זה נדמה לי צ'פטר 3. צ'פטר 3 ובעיקר, ויש עוד פרקים נוספים שכשניגע בהם אני אגיד לכם, אבל כרגע זה צ'פטר 3, כמובן באנגלית, אני ממליץ לתרגל את האנגלית, שפה חשובה היום בעידן הבינלאומיות והגלובליזציה, אז פרק 3 שם מכסה את מה שאנחנו לומדים. יש עוד ספרים, יש ספר, אם מישהו רוצה להעשיר וזה נמאס לו ולא מעניין אותו, אז יש ספר מסדרת שאום, שאום, אלגברה לינארית, יש סט סיכומי הרצאות מצוין שלימד פה במחלקה פרופסור שלמה הבלין, שמורי ורבי כאן במחלקה, שקיבל בשנה שעברה פרס ישראל בפיזיקה, והוא לימד את הקורס הזה באיזושהי תקופה, והוא הוציא סיכומי הרצאות יחד עם הבת שלו, דוקטור יפית מעיין, אז יש, נקרא לזה פרופסור שלמה אבלין, זה נמצא יותר בצורה של קובץ PDF, פרופסור שלמה אבלין פלוס דוקטור יפית מעיין, גם שם זה ברמה ככה שווה לכל נפש מבחינתנו, גם כן אלגברה לינארית. אוקיי, אבל אני בעיקר, כמו שאמרתי, אלך עם בועז, עם כל מיני השלמות מכאן, והכי חשוב, כמו שאני אומר, בסוף, זה להיות מחוברים להרצאות, כי
כי האופן שבו ערכתי את הדברים וסידרתי אותם, זה שוב, לימדו אותי מוריי ורבותיי, פרופסור דומב, זכרו לברכה, אדם יקר שהיה כאן, עלה מאנגליה, צריכים להכיר את המורים שלנו, אז אני בעצם הולך בעקבותיו, כי אני למדתי צוער אלגברה לינארית, והוא אורז את הדברים בסדר, באיזושהי לוגיקה מסוימת, שהיא לא בהכרח הסדר שבו זה מופיע בספרים האחרים, אז לכן תהיו מחוברים לכאן, וזה אמור לעזור. שאלות עד כאן. איפה? שאום. שאום, יש סדרה כזאת של ספרים, שאום, כן. זה סדרה של ספרים באנגלית, שאום, אבל היא יצאה במהדורות ישראליות, היא עוד מסתובבת פה ושם. שאום. ויש בעברית. יש כאלה ספרים כבדים, בזמנו הם היו להיט. יש סדרה של איזה 10 ספרים. אנליזה וקטורית, סטטיסטיקה, אלגברה לינארית, מספרים מרוכבים, יש סדרה של ספרים, המון המון תרגילים. לפעמים אני מציץ שם כדי לקחת שאלות לבחינות, לתרגילים, אבל יש שם גם את החומר, הוא בגישה כבר פוזלת יותר לכיוון המתמטיקה. הוא כזה על הגדר. אבל כמו שאמרתי, זה הספר, אם תשלטו בספר הזה, אני בזמנו, הספר הזה הוא התנ"ך שלי, שאני צריך גם היום לעיין במשהו, אז... להתחבר לאיזשהו מושג מתמטי, בוא, זה הספר שלי, ככה למדנו, זה האסכולה פה במחלקה, היא לא קדושה, אבל ככה אנחנו ממשיכים את המסורת, כן. באנגלית. בועז באנגלית, כן. כן, כן. אוקיי, אלגברה לינארית. מה זה אלגברה? ויקטור, תגיד משהו. פולינום. מה פולינום? מה זה אלגברה? תורת חישוב, אוקיי. טכניקה מתמטית, בסדר. לא ניכנס להגדרות המתמטיות של הדבר הזה, אבל רגע, זה משהו לך? אריאל. איך? אריאל. מעולה, אריאל. זה איזשהו מערכת שבה יש לי שחקנים, ואני מגדיר ביניהם פעולות, מה קורה כשאני מחבר אחד לשני, מחסר אחד מהשני, כופל אחד בשני. זה איזושהי חשבון. סוג של אופן שבו אני עושה חשבון בין אלמנטים מסוימים. עכשיו, יש המון המון אלגברות. למדתם אלגברה בכיתה ד' ו-ה' ו-ו' ו-ז' ו-ח' בבית ספר, למדתם. מה זה לינארית? קווית. איך? קווית, מקדם ראשון. קווית, מקדם ראשון. למה קווית? מה? נכון, מעולה. מה שלך? גונן. תשבו ככה במיקומים האלה, זה... גונן, נכון? ליניאר אלג'ברה, ליניאר אלג'ברה, אלג'ברה, אז פה נמצאת המילה ליין. ליניאר, זה בא מלשון ליין, שזה קו. זה בעצם ליניאר אלג'ברה, זה החשבון של הקווים, בצורה ככה מאוד מאוד גסה. זה החשבון שאנחנו עושים עם קווים. עכשיו, בואו נדבר קצת מה זה קו, ומה זה פיזיקה של קו, ומה זה מתמטיקה של קו, כמין מבוא, ואז נצלול פנימה, לאט לאט, אנחנו נבנה את הדבר הזה. אוקיי, אז יש לנו עכשיו קו. קו נמצא על הלוח. הקו הזה, בואו נניח שהוא מסתרע מסוף העולם ועד סופו. בסדר? הקו הזה, הקשקוש הזה, בטוש הכחול שנמצא על הלוח, עכשיו שהוא נמצא על הלוח, הוא ישות פיזיקלית. יש פה דיו כחול שמרוח על הלוח באופן של קו ישר. זה פיזיקה. עכשיו באה המתמטיקה, ואומרת, רגע, רגע, אני רוצה להגדיר אותו, לדבר עליו. מה למשל אני רוצה לדבר עליו? אז אני לא אדבר על הרכב הכימי של היוד, אבל כן יעניין אותי מה? יעניין אותי לדעת האם באמת הוא מגיע עד סוף העולם, בצד האחד, ועד סוף העולם בצד השני, או אולי הוא נגמר באיזשהו מקום. מעניין אותי לדעת אם הקו הזה הוא נטוי בזווית כזאת ביחס ללוח או בזווית אחרת. אז אני צריך שפה, צריך סרגל, צריך סקאלה כדי לדבר עליו. עכשיו, אחרי שהקו הזה נמצא פה על הלוח והוא הפיזיקה והוא המציאות, השפה שבה אני הולך לדבר עליו היא שפה שרירותית. זאת אומרת, שפה שאני, אנחנו בתור בני אדם, אנחנו מגדירים. למשל, כדי לדבר על הדבר הזה, אני צריך איזושהי נקודת אחיזה להתחיל ממנה, קוראים לזה ראשית הצירים. אני צריך נקודה שממנה אני מתחיל לספוק כמו סרגל, שאני צריך את האפס שלו. איפה אני אשים פה את ראשית הצירים?
איפה שבא לי, מצוין. איפה שבא לי. אני יכול לשים את זה פה, אני יכול לשים את זה פה, ואני יכול לשים את זה פה. וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול לתאר את הראשית המערכת שלי, את דף המשבצות שלי, או את דף הסרגל שלי, בכל, באינסוף אפשרויות. עכשיו, כמובן, שאם אני רוצה, אם מעניין אותי הקו הזה דווקא, אז יהיה חכם אולי לשים את הראשית הצירים איפה? על הקו עצמו. איפה? פה? איפה שאני רוצה. אז אוקיי, בסדר. אז בוא נניח שאני מחליט לשים את זה פה. שרירותי. יפה. עכשיו, כיוון שהקו הזה, אני אומר לעצמי רגע, אם הייתי יודע שזה הקו ואין בלתו, מה המערכת שמתארת אותו בצורה הכי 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 פשוטה, אבל הכי גם מוגבלת, low cost מה שנקרא? אני אומר לעצמי, זה כל העולם שלי. אז אני לוקח סרגל אחד, שם קו ואומר מפה זה אפס ופה מגדיר שנתות ומתחיל לדבר עליו. זה העולם שלי. זאת אומרת, אם העולם שלי הוא עולם חד-ממדי, אז מספיק לי סרגל חד-ממדי. בסדר? אבל זה מגביל אותי מאוד. אני הייתי רוצה, מה? הייתי רוצה לדבר על השיפוע שלו במישור, איך הוא נטוי ביחס למישור הלוח. אה, מישור הלוח, אז כבר יש לי מערכת דו-ממדית שאני צריך להתייחס אליה. אז לא יספיק להשתמש בסרגל אחד. אני צריך שני סרגלים, אחד לאורך ואחד לרוחב. עכשיו, מה למדנו בתיכון? כולכם למדתם, אני בטוח, רק עכשיו אנחנו קצת משוחחים על זה, מה שנקרא. מה למדנו? שאני לוקח איזושהי נקודה, נגיד כאן, ואני בונה כאן מערכת צירים, שזאת הראשית שלה, אוקיי? לזה אני קורא, עכשיו אני מתחבר, לזה אני קורא נגיד ציר X ולזה אני קורא ציר Y, בסדר? ועכשיו, אחרי שהגדרתי את הסרגל שלי והגדרתי את ראשית הצירים של ה-X ושל ה-Y, עכשיו אני מגדיר שנתות, את היחידות, כאן וכאן, לשני הצדדים. עכשיו, יש לי יכולת מה? לספר משהו על הקו הזה. וקווים כאלה, אתם למדתם הנדסה אנליטית, כולכם, פשוט עושה חזרה, למדתם שקו כזה מתאר משוואה מהצורה y שווה ל-ax פלוס b. אוקיי? y שווה ל-ax פלוס b. אז יש לי y שהוא המשתנה x המשתנה הבלתי תלוי, y משתנה תלוי, ויש לי שני פרמטרים מובנים שמתארים את הקו הזה. מהם הפרמטרים? אחד זה A, שהוא השיפוע. כלומר, הוא יספר לי כמה הקו נטוי לכאן או לכאן. ו-B, מה יספר לי? נכון, שברגע ש-X שווה ל-0, איפה אני חותך את ראשית הציר? עכשיו, כמובן, שקו אחר, שאני אביא פה למערכה, ניקח עכשיו את הקו הזה. אם אני רוצה לתאר אותו באותה מערכת צירים שכבר הגדרתי, כי פתאום אחרי שחשבתי שהחיים קלים ותיארתי את הקו הראשון, פתאום בא עוד קו, ואני רוצה לתאר אותו באותה מערכת, אז גם אותו אני אתאר בצורה הזאת, אלא שמה? זה יהיה A אחר ויהיה B אחר. הצד השווה של שניהם הוא, זה מה שנאמר פה קודם, שהקשר בין ה-Y לבין ה-X הוא תמיד מה? שה-X באיזה חזקה? ראשונה. זאת אומרת, המושג ליניאריות שבא מקווים, אנחנו הולכים עכשיו עוד צלבה, לא אומרים קו מתואר y שווה ax פלוס b בצורה כללית. זאת אומרת שהקשר בין שני המישורים y ו-x הוא קשר של חזקה ראשונה, ולכן המילה ליניארי הופכת להיות מטבע לשון שאנחנו נשתמש בה כדי לבוא ולהגיד שכשהקשר הוא y שווה למשהו כפול x, זה קשר לינארי. אם נגיד היה y שווה ל-ax בריבוע, למה זה שייך? פרבולה. פרבולה זה כבר לא לינארי. אוקיי? כי זה כבר לא קווי, זה כבר משהו אחר. אז שוב, המילה לינארי שמתחילה מ-line קו, ממשיכה דרך החזקה הראשונה של x, היא קשורה לדבר הזה. עכשיו, בואו נניח שאת הקו הזה, מישהו בא ואמר לי, אתה יודע מה? מעניין אותי לדעת לא קו אינסופי שהולך ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף, אלא מעניין אותי לדעת קו שהוא סופי. זאת אומרת, קו שהוא מתחיל, בוא נניח בראשית הצירים, בוא נניח שאני חכם
ואני שמתי את ראשית הצירים באופן שבו התחיל הקו, ואני רוצה לחתוך אותו כאן. ברגע הזה, שאני הולך מכאן לכאן והפכתי את הקו האינסופי למקטע סופי, אני יכול לדבר על גודל שנקרא מה? וקטור. למה וקטור? זה גודל שיש לו גודל, לא כמו קודם שהקו היה אינסופי, אלא עכשיו יש לו גודל סופי, ויש לו גם כיוון, כי ברור לגמרי שהקו הזה והקו הזה, אולי יש להם את אותו גודל, אבל הם לא באותו כיוון, אחד מוטה קצת יותר ימינה, ואחד מוטה קצת יותר גבוה. ויכול להיות שאם אני אקח רדיוס מכאן לכאן, אז הגודל שלהם יהיה זהה, אבל הכיוון יהיה שונה. עכשיו, כל הסיפור הזה של וקטורים, גם בו מן הסתם נגעתם במכניקה וכן הלאה, ומן הסתם גם עכשיו שבמבואות לקורסי מכניקה וכן הלאה, שוב, בטח בשבוע הראשון עושים רענון, אז גם בקורס שלנו, בתרגיל, אתם תעשו רענון קצת של משחקי וקטורים, של חיבור וקטורים, חיסור וקטורים, אבל שתבינו למה זה מתחבר. זה מתחבר שוב, וקטור זה בעצם קטע של איזשהו קו אינסופי, זה קטע סופי שיש לו כיוון, ואני רוצה להתחיל לשחק עם המקטעים האלה, לחבר אותם, לחסר אותם, לייחס להם משמעות פיזיקלית של כוח, של תאוצה, של מהירות, אז זה הפן של הפיזיקה שעובר למכניקה, אנחנו פה פשוט עוברים לידו. אוקיי? עכשיו, מה עושה אלגברה לינארית? אלגברה לינארית רוצה לדבר על הקווים האלה, לבנות מערכות שמתייחסות לקווים האלה. למשל, כמו שאמרתי לכם, כבר הציור נהיה קצת מסורבל, אז אין דבר. אני שמתי את מערכת הצירים כמו ששמתי. עכשיו, אתם זוכרים את הקו שאיתנו התחלנו, זה? נכון זה? בסדר? אז בהתחלה אמרתי שאפשר להסתפק אולי בציר אחד. אחרי זה אמרתי, לא, הוא חי במישור. הוא חי במישור, אז צריך שני צירים. שני צירים. נוח לנו מאוד לצייר את מערכת הצירים X ו-Y, מערכת צירים ישרת זווית, מערכת קרטזית, כי זה טבעי לנו בעולם שיש מאוזן ויש מונח ויש זווית של 90 מעלות ביניהם ואנחנו רגילים. אבל אולי יותר נכון, אם הפיזיקה שלי עכשיו היא הפיזיקה שרוצה לדון בקו האדום הזה, אז אולי יותר נכון לא להשתמש במערכת הסגולה, אלא לעשות חצי עבודה. מה זאת אומרת חצי עבודה? בואו נבנה מערכת צירים אחרת שמתארת את הקו הזה, שבה הקו מתלכד לפחות עם אחד הצירים. זאת אומרת, אני לא מוותר על העובדה שהוא יושב בתוך מישור, אני אתן לו שני ממדים, אבל לפחות אחד מהם שיהיה לי קל לחשבון. מה אני אעשה? אני אקח מערכת צירים, נגיד, הזהירו אותו לא להשתמש בירוק ובאדום, כי לא כל כך רואים אותם טוב בצילום, אבל החיסרון הוא שיש פחות אפשרויות. טוב, למען הצילום. אם למשל אני אקח עכשיו מערכת צירים כזאת, ראשית הצירים באותו מקום, ציר ה-X החדש, נעשה X פסיק, הוא יושב בדיוק על קטע הקו האדום, וציר ה-Y החדש, Y פסיק, יושב מוטה בזווית הזאת, אז אני עובר ממערכת הצירים הסגולה, מערכת ישרת זווית, נסמן את הזווית הישרה שלה כאן, שבה הקו היה לא על הציר הזה ולא על הציר הזה, אלא אי שם באמצע, וזה הנוח לי משיקולים של הרגל פשוט, של סרגל פשוט, של נייר משבצות פשוט, יהיו מקרים שבהם כדי להקל בפיזיקה, אני ארצה שאיזשהו ציר אופייני בישות הפיזיקלית, ישב ממש על אחד הצירים. לעשות את החישוב יותר פשוט. ואז אני עובר למערכת שבה הזווית הישרה היא בין ה-X פסיק, בכוון אני עושה את זה בצורים הפוכים, בין ה-X פסיק ל-Y פסיק. אני אומר לעצמי, אני רוצה עכשיו ככה. כי אם הציר הזה מייצג, נגיד יש איזה, סתם דוגמה, אתם מכירים פוטבול? מי פה חובב פוטבול אמריקאי? זה לא המדינה. מכירים כדורים של פוטבול? כן. שיש להם חתך אליפטי? כן. אז בואו נניח שהקו הזה הוא איזשהו חתך, קו ישר שעובר בתוך הכדור האליפטי הזה.
אז לתקוע את זה סתם ככה בציר המערכת צירים, והאליפסה הזאת לא יודעת איפה יושבת. אבל אם אני אומר לעצמי, רגע, יש שם ציר אופייני, בישות הפיזיקלית של הכדור הזה, יש ציר אופייני. זה הציר שעובר לאורכה של האליפסה, האליפסואיד הזה. אתם תארים את זה כמו אני? אז למה שאחד הצירים לא יושב בדיוק על זה, ועשה לי את החיים המתמטיים יותר קלים? ואז אני רוצה לעבור מהמערכת שאמרנו, מ-XY, מהסט קואורדינטות XY, ל-X tag Y tag. ולעשות איזושהי טרנספורמציה או מעבר שמעביר אותי מזה לזה. אלגברה לינארית, שזה הקורס שלנו, אנחנו נלמד את הכלים, איך אנחנו יכולים לעבור מתיאור של מערכת פיזיקלית באופן אחד, לתיאור באופן אחר שיותר נוח לנו. בסדר? אז התחלתי עם זה שאני רוצה לשחק עם קווים, ואני ממשיך עם זה שאני רוצה להגדיר קווים בצורות כאלה ואחרות, לכן האלגברה לינארית, החשבון הזה של הקווים, ילמד אותי גם להגדיר את מערכות הצירים שבהם אני אשתמש בצורה נוחה ביותר, ואיך אומרים? שחק עם זה. זה האלגברה לינארית. עכשיו, זה בעצם הבייסיק של הבייסיק, מעבר לזה הקונספט של אלגברה לינארית הולך ומתרחב אני אגיד עוד כמה מילים על זה עוד מעט, הולך ומתרחב והוא מאוד מאוד נמצא בפיזיקה, כי פיזיקה לא מתעסקת רק עם קווים, היא מתעסקת עם תורת קוונטים, עם אופטיקה, והכלים שאנחנו נגדיר אותם ונלמד אותם באלגברה לינארית יכולים לשמש, אם אני עושה בראש את המעבר הנכון או את האנלוגיה הנכונה, אני יכול להשתמש בכלים של האלגברה לינארית, שמבוססים כאמור על קווים, על לינאריזציה, שזה חזקה ראשונה, אני יכול להשתמש באותם כלים כדי לקדם חישוב של דברים אחרים, רבים נוספים, ולכן זה כל כך חשוב בפיזיקה. בסדר? יופי. עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, בואו ככה, אני אגיד כמה מילים על מבנה הקורס, ומה הוא מכיל. שוב, כדי להסביר לכם את הרציונל. אוקיי. אז נקרא לזה סילבוס ככה של התכנים. דבר ראשון שיהיה לנו, המבוא בעצם, ידבר על וקטורים. שנגענו בהם כרגע וראינו איפה הם חיים. זה הקטע של הקווים הישרים, אבל נדבר על וקטורים, נדבר על מטריצות, שזה יהיה האובייקט הראשי שנעסוק בו בשבועיים הראשונים, וקטורים, מטריצות, דטרמיננטות ותכונותיהם. שתיים, מערכות משוואות לינאריות. משוואות לינאריות זה גם משוואות שבהם הנעלמים מופיעים בחזקה הראשונה. שאול מתוך ההקדמה הזאת שדיברנו עליה. שלוש, ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. תכף נגיד על זה משהו. ארבע, לחסום מטריצות וצורות ריבועיות. חמש, מרחבים וקטוריים. שש, ניגע קצת בתורת החבורות, מבוא לתורת החבורות. בואו לא ניכנס כרגע לרזולוציה מעבר לזה, זה ממש תהיה נגיעה. מה שחשוב לי להגיד זה ככה, כשאני מסתכל עליכם ואני אומר אתם באתם מהתיכון, בעיניי הדבר שאתם צריכים להביא כנדוניה מהתיכון זה דבר אחד ויחיד, והוא מה? שם? איך? אביה. אוקיי.
הדבר שאתה צריך להביא איתו מהתיכון, זה לדעת לפתור משוואה ריבועית. כשאני אומר אתכם באמצע הלילה, נותן לכם משוואה ריבועית, תפתרו אותה, כמו מתוך חלום, x1, 2 שווה מינוס b פלוס מינוס שורש של b בריבוע מינוס 4 e חלקי 2a, נכון? זה מה שאתם צריכים לדעת וליישם. זה המסר, וכל התיכון מסתובב סביבו, בסופו של דבר, וזה הכלי עבודה עיקרי. כמובן שיש עוד דברים פה, זה עוד טריגונומטרי, זה נחמד. משוואה ריבועית זה הכלי המשמעותי. ההיילייט של הכול, סליחה? מבוא לתורת החבורות, חבורות, גרופ תיאורי. מה הכלי המרכזי, ההיילייט של הקורס הזה, שאמרתי שבגלל זה הערך הגדול שלו בפיזיקה, ההיילייט זה כאן המרכז. ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים זה תכונות שאנחנו נצמיד למטריצות, והמטרה שלי בסוף הקורס, שאם אתם תלכו ברחוב ותתקלו במטריצה, תדעו ישר לחשב לערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, וללחסן אותה. זו פעולה משולבת, זה אחד מביא לשם. ולכן בעצם הקורס, אם אני מסתכל על הקורס, אנחנו נתחיל לאט לאט עם מבוא, מושגים, הגדרות, אנחנו כאילו מתחילים לטפס במעלה ההר, כדי שיהיה לנו את כל הכלים מוכנים למשימה המרכזית. שיהיה משימה של לכבודה במחלקה לפיזיקה, מייחסים או מייחדים לנושא הזה קורס שלם. אחרי שהגענו להר, למעלה לפסגת ההר, קצת לשאוף אוויר, פסגות, לתבלן את זה, להסתכל על דברים, אז ניגע קצת במרחבים וקטוריים, כי נסתכל בפרספקטיבה לאחור, מה עשינו, איך עשינו, מבוא לתורת החבורות, הכל יהיה קשור ללוגיקה שדיברנו היום. סליחה. אוקיי, בסדר? אז זה בגדול המבנה של הקורס. עכשיו, אני אומר, אני למדתי את הקורס הזה הרבה מאוד שנים בעבר. אחרי הפסקה חזרתי אליו בשנה שעברה, במתכונת מורחבת, מה שהוסיפו עוד שעות, ולכן נוסף גם תורת החבורות, ועוד כל מיני פריטים בתוך זה. כך שסך הכל, בסמסטר הזה, בעזרת השם, יש לנו זמן, ולכן הבקשה שלי, שאתם נמצאים פה, לשאול שאלות, לא לוותר לי. לנסות להבין עד הסוף כל דבר. באמת שתצאו מפה ותשאלו ותחשבו ותבינו את כל המשמעות. בסדר? הסילבוס דיברנו, וספרות דיברנו. עכשיו נדבר על הלוגיסטיקה הנוספת. אז לוגיסטיקה ככה, יש לנו בנוסף לקורס, יש לנו תרגול. יש שתי מתרגלות, משה ויעל. משה נחמקין ויעל פריד, ואתם תתחלקו, אתם מחולקים כבר בעצם ברישום לשתי קבוצות, אחת אצל משה, אחת אצל יעל, מתוך מטרה שבתרגול תוכלו עוד להרחיב ולשאול שאלות ולחדד דברים בפורום יותר קטן. הם יעבירו לכם את החומר, חלק מהחומר יהיה חזרה ודוגמאות על דברים שאני אעשה בכיתה, חלק יהיו דברים שאני מבקש מהם להשלים דברים שלא נחסה בכיתה, כמו למשל היום שהם יעשו איתכם חזרה קצת על משחקי וקטורים, כדי ככה להוריד את החלודה. והם יתנו לכם את תרגילי בית, והם יגדירו לכם את כל כללי המשחק עם תרגילי הבית, וכל מה שקשור במודל. אתם בקיאים כבר במערכת מודל? Okay, בסדר? ובסופו של דבר, הציון שהם ייתנו לכם על התרגילים יהיה ציון של 20% מהציון הסופי. 20% מהציון הסופי. כשאני יכול להבטיח לכם סטטיסטיקה של שנים רבות, שיש קורלציה גבוהה בין הציון שלכם בתרגיל לבין הציון בבחינה וממילא בשאר 80%, זאת אומרת בשאר בבחינה של 80% ובשאר, כי מי שעשה תרגילים, ואני מתחבר שוב מה שאמרתי קודם, ויהיה בעניינים, אז גם בבחינה הוא יזרום. נגיע לבחינה, נדבר עליה, אבל החשיבות של התרגיל קודם כל זה סוג של, זה מגן עליכם, נותן לכם, למקרה שיש איזו תקלה בבחינה, אז יש לכם איזשהו משקולת שקצת מאזנת את זה, אבל מעבר לזה, החשיבות האמיתית היא אותו תרגול ותרגול ותרגול, שהוא זה שאמור להביא אתכם באמת להבנה ולחידוד נקודות, ואני אשמח לעמוד לרשותכם. כמובן שאם יש לכם
בעיה, אז המייל שלי זה חיים T, את, זה הגרסה הקצרה, את biu.ac.il. אז אם יש לכם בעיה, אתם לא פונים אליי, אתם פונים למה שווה אל. אבל שיהיה לכם. שאלות, אוקיי? יפה, הבנו את העסק. מה? שאלה טובה. לא, לא, אני אגיד לכם. בשנה שעברה, אני אענה על זה בדיוק. יש ערך לבחנים. בשנים קודמות שלימדתי את הקורס, לא היה זמן לבחנים. בשנה שעברה כשהוספתי דברים והוסיפו שעות לקורס הזה, הוא לא היה 4 שעות ושעתיים תרגול, הוא היה, בגרסה שאני הכרתי, הוא היה שעתיים או 3 הרצאה ושעת תרגול, אז היה, לא היה זמן לבזבז במרכאות על בחנים. לאור הלקחים משנה שעברה, שזה כאילו קצת יותר בניחותה, אז אולי כן נעשה כזה לטובתכם. אבל כרגע אני משאיר את זה פתוח. אני אראה איך אנחנו מתקדמים השנה. בסדר? זה גם סמסטר שהוא פחות פגיע מבחינת חופשות, יום העצמאות, יום הסטודנט, פורים, הוא יחסית שקט, הסמסטר הזה, מבחינת מופעים שיכולים קצת לשבש. התרגול מתבצע היום, נכון? היום ב-2? כן. אוקיי? אנחנו נפגשים בימי שני כאן, וגם בימי רביעי ב-2. עכשיו ביום רביעי הזה ראיתי שנטע ברזילאי, נטע ברזילאי, עשו הפסקת לימודים עד 2:15 ביום רביעי, נטע ברזילאי מסתובבת פה. עכשיו, אני לא רוצה להסתבך עם הרקטור וכל זה, לא נעים. אז אנחנו קובעים שביום רביעי אנחנו מתחילים 2:15, ושמי שרוצה... לא, אני לא אהיה זה שמונע ממנו. מה? אז פעם שעברה היה סיפור עם תלמידים לתואר שני, פה, אל תספרו. לפני שנתיים, היה סמינר, והיינו בלחץ זמן, היה צריך להספיק הרבה חבר'ה שהעבירו סמינר, וזה היה בלחץ. אז תלמידים לתואר שני, סגל המחלקה, מתרגלים. והיה איזה יריד תעסוקה, זה היה בסמסטר השני, היה יריד תעסוקה, אמרו מ-12 עד 2 יריד תעסוקה, כדי שחבר'ה יראו מה אפשר לעבוד, ועושים כזה. ואני אמרתי, חבר'ה, עזבו, חליק, אין לנו זמן, בואו, עזבו את היריד, תלכו ליריד 30 דקות יותר מאוחר, במקום 2 שעות, תהיו ביריד רק 1.5 שעות. מה אתם חושבים? מה פתאום? למה? וזה? טוב, אז אני נזהר, דור אחר. תלכו, תראו נטע ברזילאי, תחזרו, רגועים, רגועים וזהו. אוקיי, אז אנחנו רוצים להתחיל בקורס, עוד התחלנו, אבל התחלנו. שאלות? תשאלו, מה שגם על הקורס, גם בכלל. זהו, עכשיו רק... עכשיו, אחרי שאני אמרתי לכם מי אני, ואני יודע מי זה ויקטור ברישום הזה, אני שואל את עצמי, מה ההגדרה של לכפול את המטריצה A בסקלר למדה? או, מהו האיבר ה-IJ של תוצאת הפעולה הזאת? תשובה נורא פשוטה. קח את כל אחד מהאיברים AIJ, ותכפול כל אחד מהם בלמדה. כלומר, הכפלת, נכתוב את זה כאן, הכפלת כל אחד מהאיברים בסקלר למדה. כלומר, אין פה פרוטקציות, אין אפליה, כופלים ב-8, אז כופלים את כל האיברים ב-8. עכשיו, אם הייתי במקומכם, ואולי יש כאלה, אומרים, אז מה... יושב פה אדון טייטלמן, בלבל לנו את המוח כבר שעה ב-25, וכל מה שאנחנו עושים זה בעצם, אוקיי, אז ארזנו מספרים במין אריזה כזאת יפה של M על N, ועכשיו האלגברה שאנחנו עושים זה האלגברה הרגילה שאנחנו מכירים, רק עושים את זה בבת אחת על M על N. בודקים שוויון, מחברים, אם צריך לכפל בסקלר, אז כופלים בסקלר. איפה, מה? איפה, איך אומרים, אנחנו באוניברסיטה, שילמנו שכר לימוד, שזה? אז עכשיו באה הפעולה החדשה, שהיא זו שמקנה למטריצות ולכל האלגברה לינארית את כוחה, וזו הפעולה שנקראת, נו? כפל מטריצות. פה עכשיו יהיה חידוש, בשביל זה, זה התחלת התשלום של השכר לימוד. עד עכשיו זה היה for free. עכשיו אתם מתחילים לקבל תמורה.
מה השאלה? אני לוקח מטריצה A ורוצה לכפול אותה במטריצה B. בסדר? עכשיו, מטריצה A יש לה את הסדר שלה, ואת המטריצה B יש לה את הסדר שלה. ואת מטריצת התוצאה אני רוצה לקרוא ל-C. C שווה ל-A כפול B. עכשיו, פלאי פלאים, התנאי הוא, מישהו מנחש? או, אז זה כאילו הקטע, שאם עכשיו אני מאכזב אתכם ואומר לכם שזה אותו דבר כמו חיבור, כלומר, שקדים כפול שקדים, תמרים כפול תמרים, למה אין לזה משמעות? כאילו זה סותר את ההבטחה שהבטחתי, שיהיה משהו חדש. כן. מתחבר לזה, את מרגישה משהו, את מרגישה משהו. ובכן, התנאי הוא מרתק שמספר העמודות של A יהיה שווה למספר השורות של B. אני לימדתי את הדבר הזה אולי 10 פעמים בקריירה שלי, אולי יותר, וכל פעם שאני אומר את זה, אני מתרגש מחדש. וצמרמורות עובדות לי בגוף, איזה דבר יפה זה. שתף אתכם, למי אני אספר? מה זה אומר? שימו לב, נורא מעניין. בואו נניח ש-A, ניקח את זה קודם כל להבין מה התנאי הזה רוצה. בואו נניח ש-A זה מסדר M על N, שרירותי, קל. B, כדי שאפשר יהיה לכפול את B, B צריך להיות N על P. אני לוקח שוב פרמטרים שמגדירים את הגודל. שימו לב, מה מספר השורות ב-A? מספר העמודות. ב-B, מה מספר השורות? מספר העמודות. מה אני צריך לבדוק ששווה כאן באמצע, בתפר ביניהם? שמספר העמודות של A, שזה הדבר הזה, ומספר השורות של B יהיה שווה. אם הסדר פה הוא לא אותו דבר, הכפל לא מוגדר. עכשיו, אחרי אם זה הכל בסדר, ובאמת התנאי מתקיים, אוקיי? אז אם התנאי מתקיים, קודם כל אני אספר לכם, שהמטריצה C, מאיזה סדר נראה לכם שהיא תהיה? למה? לא, לא, אינטואיציות טובות. נכון, את עוד לא יודע להסביר למה, אבל מרגישה משהו. הסדר שמטריצת התוצאה, יש שני הממדים האלה שלא היינו צריכים להשוות אותם. זאת אומרת, מטריצת התוצאה C תהיה M על P. ניקח דוגמה מספרית. בואו נניח ש-A היא מטריצה 3 על 7, והמטריצה B היא מטריצה 7 על 2. התנאי מתקיים, תמיד אני בודק פה באמצע, ומה היו הממדים של מטריצת התוצאה? 3 על 2. מצוין. נו, עכשיו להזזל, מה זה הכפל? אז הגדרת הכפל, שימו לב, C, האיבר ה-IK במטריצה C, זאת אומרת האינדקסים של השורה והעמודה, I ו-K, יהיה שווה לסיגמה J הולך מ-1 עד N, A, I, J, B, J, K. זה שתרגישו ששילמתם. מה? רגע, בואו עכשיו נדבר על זה, ואז אשחרר אתכם להזיע. שימו לב, קודם כל מה זה סיגמה? סכום. כולם יודעים שסיגמה זה סכום? מה הכוונה סכום? שפה יש לי איזו הנחיה לכפול איברים מ-A עם איברים מ-B. אני צריך לבוא עם כזה מלקטת כזאת, לשלוף את האיבר AAJ, לשלוף כנגדו BJK, לכפול אותם, ואז יש לי מכפלה,
אבל לחזור על זה כמה פעמים, ואת כל האיברים האלה שעכשיו זרוקים פה לשולחן, מה אני צריך לעשות איתם? מה? לסכם! סיגמה! זה חיבור. זאת אומרת, פתאום לתוך פעולת הכפל משתרבב משהו יותר מסתם כפל, אלא זה שילוב של כפלים וחיבורים. עכשיו, רק לתת לכם דוגמה, אולי עשו בתרגיל, אבל אני אעשה דוגמה יותר מפורטת בפעם הבאה בכל מקרה. בואו ניתן דוגמה איך אני מפעיל את הגנרטור שמייצר לי את המספרים. תסתכלו. J1 עד N. J הולך שווה מ-1 עד N. אני אסביר, רק רוצה להסביר את הנוסחה. מה זה CIK? נניח שאני רוצה לחשב את האיבר, ובואו נלך, נמשיך את הדוגמה הזאת. אני רוצה לחשב את האיבר, C3-1 במטריצת התוצאה. האיבר C3-1, זאת אומרת, אם יש לי מטריצת תוצאה, אני רוצה את האיבר בשורה השלישית, בעמודה הראשונה. אני רוצה לחשב רק את האיבר הזה במטריצה C. זה לראות איך אני מקבל אותו. אני כבר יודע שאני לא אקבל אותו פשוט כמו החיבורים, אלא אני צריך לעשות איזה עבודה. מה כתוב בו ב-C3-1? תסתכלו. אני צריך, אם זה עכשיו 3 וזה 1, אני צריך ללכת למטריצה A ולבחור איברים מהשורה השלישית, כי קבעתי שאני הולך לדבר עכשיו על I שווה 3. ומה אני צריך לבחור מהמטריצה B? איברים מהעמודה הראשונה, K. זאת אומרת, האיברים יהיו ככה, A משהו עם 3, ו-B, סליחה, A משהו עם 3 ו-B משהו עם 1, ואני אומר לעצמי, יהיו עוד הרבה כאלה, נניח, אם ניקח את הדוגמה הזאת, N שווה ל-7, נרוץ איתה, יהיה לי 7 איברים כאלה, A, 3, B, 1, A, 3, B, 1, 1, 2, 3, A, 3, B, 1, 1, 2, 3, 4, A, 3, B, 1, 1, 2, 3, 4, 5, A, 3, B, 1, ככה עובדים. זה נורא נורא חשוב הדבר הזה, כי ככה עובדים וככה מבינים את העסק. A3, B1. רגע. אני עכשיו ייצרתי מכפלות. מכפלה אחת, מכפלה שנייה, מכפלה שלישית, מכפלה רביעית, מכפלה חמישית, מכפלה שישית, מכפלה שביעית. 7 צמדים כאלה, 7 מכפלות כאלה של איבר מ-A, איבר מ-B. עכשיו אני יודע שכל איבר מ-A חייב להיות מהשורה השלישית של A. כי A, האינדקס הראשון בא מ-A, ה-I הזה בא מפה, והוא תורם את השורות. אז זה תמיד יהיה מהשורה השלישית כשאני בא לבנות את האיבר הזה. ו-K בא מהעמודה הראשונה של B. תמיד, B תורם את זה. בסדר? מה נשאר לי חופשי להריץ? את J. J זה המונה שאומר, תעשה את זה על J שווה 1, ואחרי זה תעשה את זה על J שווה ועד 3, ו-4, ו-5, ו-6, עד N. מה זה N? 7. אוקיי? אז בואו נעשה את זה. אני פה עושה 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, לא, פה ברח לי, לא, זה בסדר, בסדר. 3, יותר קרוב כאן, 6, 6, 7, 7. רואים? אלו האינדקסים הפנימיים. אוקיי? פה למשל זה האיבר שאני דוגם אותו מהמטריצה A באיבר ה-3-3, ופה זה B3-1. פה זה איבר A3-6, B6-1. האם יש לי איבר B6-1 במטריצה הזאת? כן. כי יש בה 7 שורות ושתי עמודות, אז ודאי שיש 6-1. אנחנו נעשה את הדוגמאות האלה, לא להיבהל. עכשיו, אחרי שיצרתי את המכפלות האלה, מה אני עכשיו, מה אומרת לי הסיגמה? הרצת את כולם? עכשיו תסכם אותם. ואז פה פלוס,
פה פלוס, פה פלוס, פה פלוס, פה פלוס, פה פלוס, וכל הדבר הזה, מה נותן לך? רק את האיבר המסכן C3-1 במטריצת התוצאה C. אוקיי? כדי שבכל זאת עוד מילה אחת אני אחזיק אתכם. איך זה נראה ויזואלית? כי זה מאוד מאוד חשוב ויזואלית, אחר כך נחזור על זה שוב. בואו נניח בדוגמה הזאת. לא יודע למה לקחתי 7, זה הרבה, אבל בסדר. בואו נסתכל רגע על הדוגמה הזאת. A זה 3 על 7. A זה 1, 2, 3, 2, זה A. מסכימים איתי, יש פה 3 על 7? כן או לא? תאשרו לי. כן, 3 כן. על 7, יופי. B זה 7 שורות על שתי עמודות. וואה. 7 שורות, אני כבר מתבלבל בעצמי. 7 שורות על שתי עמודות. בסדר. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. זה בי. מטריצה של 7 על 2. אוקיי? עכשיו אמרנו שמטריצת התוצאה C, איך היא תראה, כמה? בסוף זה כולה 3 על 2. זאת אומרת, 1, 2, 3 על 2. זו התוצאה. 3 על 2. רגע, בואו נראה. מטריצה של 3 על 7 שכופלת מטריצה על 7 על 2, הכפל מוגדר, מותר, והתוצאה היא 3 על 2. עכשיו בואו נראה מבחינת הגנטיקה. מי תרם ל-C כמה עמודות יש לו? ממי הוא קיבל את, את השורות? מ-A. כמו שיש 3 שורות ב-A, ככה יש 3 שורות ב-C. מי תרם ל-C את מספר העמודות שלו? B. זה ה-2. אלה השלוש והשתיים שנמצאים פה, זה השלוש והשתיים. מה קרה לשבע? הרי היה פה 7 עמודות ופה 7 שורות. זה אותו מימד שצריך להיות שווה, מפני שאני כופל בו ומסכם ואז הוא נעלם, יוצא מהתמונה. האיבר למשל שאנחנו עכשיו חישבנו, תסתכלו עליו, זה היה האיבר הזה. C, 3-1, נכון? בנינו את האיבר הזה. נכון? בנינו את האיבר הזה. איך בנינו אותו? לקחנו איברים מהשורה השלישית ב-A, תראו A3 משהו, A3, A3, לקחנו את האיברים האלה, כפלנו באיברים מהעמודה הראשונה של B. מה זה העמודה הראשונה של B? זה העמודה הזאת, נכון? ומה עשינו? כפלנו זה עם זה, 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 זה עם זה וזה עם זה. המכפלות האלה הסתיימו ביחד. למה הסתיימו ביחד? כי מראש וידאנו שיש פה 7 ופה 7. זה התנאי שמספר העמודות ישווה למספר השורות. ואז בעצם זה כפול זה פלוס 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 זה כפול זה כפול זה. זה המספר שנמצא כאן בתצלובת המדויקת של שורה 3 עם עמודה 1. סתם כדי לסבר את העין מבחינה ויזואלית, אם אני ארצה ללכת לחשב את האיבר הזה, איך אני אעבוד, על מה אני אשים קו? אני אשים את הקו על זה, עם זה. ואז זה כפול זה פלוס זה כפול זה פלוס זה כפול זה, ככה השבעה האלה, ייתנו לי את האיבר הזה. וככה אני בונה את שאר האיברים. הכל בעצם הפעלה של הנוסחה הזאת. למה הנוסחה הזאת בנויה? איך לתרגל אותה? מה היא נותנת לנו, מי מאמו, כל זה, יש לנו את יום רביעי להתחיל לדבר על זה, ויש לנו את כל הקורס לדבר על זה. תודה רבה, המון הצלחה.